היי לכולם, היום נעשה just impressed, אבל לא בזה עם הזמנים. אני עדיין לא למדתי אנגלית. לא מספיק אנגלית. נו, אני מחכה רגע. אני יודעת שזה היה בלתי נראה. אני יודעת איפה המקום. אוקיי, אז יצא עולם חדש וננסה מדינה. המדינה הזאת חמודה, אני אקח את הבגד הזו הזה ויעשה ממנו משהו. את זה נשאיר לבן, שחור, שחור, זה אפור, וזה לבן. אוקיי, אתם יודעים, נכון? לנה חטפו אותה? לא בטוח שזאת הלנה האמיתית. אוקיי, בואו נשים את הסרסר הזה. אני אעשה את הפנים האלה כי אני נורא אוהבת אותם, אבל בגלל זה, תסתכלו, בגלל זה, זה עושה את הנמשים ולא בלים נמשים. ככה, ואז אף. ויאללה, עכשיו מכנסיים, נשים מכנסיים. נלך ל-VIP. אותה דווקא אני חושבת לשים לה קשת כזאת בסבע אפור. דווקא לא, בכלל לא קשת. אז ככה אני נראית בינתיים. עכשיו בואו נשים נעליים. לא את הנעליים האלה. אוקיי, זהו, ככה הנעליים נראה, וככה הדמות שלי נראית. אוקיי, אני עכשיו סגנון סגנון בובה רודפת. זאת
בובה שהיא רודפת אנשים. את הגבות נשאיר, את הפה נשאיר. רגע. זה מגניב שאפשר לעשות את השיער הזה זז. היה שם בגד שהיה מתאים, הכל היה קרוע. הבגד הזה, אבל זה צריך לשחק משחק בשבילו. הוא עושה ביסתיים. ופנוחה. פנוחה הפעם אני כן עושה. אז ככה אני עושה. יואו, זה לא הוגן, אין לי את זה. אוקיי, הסתכלו. אז הדמות שלי לבובה רודפת. תכתבו לי בתגובות דברים לבובה רודפת. מה לבובה רודפת? לדרס טו אימפרס. עוד פעם הסתכלתי לשם. יואו, ועכשיו אני לא יכולה ללכת, ועכשיו כן. אוקיי, עכשיו go stop. stop. go stop. רגע, go stop. go stop. חמוד. go stop. יפה. רגע, אני אשים משהו בגן. דווקא לא נשאר ככה. go stop. go stop. רגע, go stop. חמוד. go stop. go stop. go stop. go stop. go stop. אוקיי, תסתכלו, העכבר שלי יוצא מהמחשב. go stop. go stop. רגע, הנה. stop. go stop.
גו. סטאפ. עכשיו זה לכל הזמן ככה. גו. סטאפ. אמרנו שזה. Then you think. Okay, so נתחיל לעשות. נתחיל לעשות. וזאת תגידו לי איך לקרוא לדמות הזאת, כי אני רוצה שיהיה לה שם ביי. אוקיי, בא לי להראות לכם את כל הדמויות שלי בסרטון הבא. אוקיי, בסוף אני אראה לכם עכשיו. זה בן, לא, זאת בת. בת. אתם חושבים שזה בן או שזה בת? פרחית, אותה אהבתי. פרחית גבוהה. היא שלג. זה חמוד האיש שלג. אהבה. גטו. קימי קומי זה דמות שחברה שלי סבא. אדום. לנה. גקו זה לא יודעת מי זה. דייזי. קים, הסבתי אותה. איגור. טניס. אוליביה, רודריגו, פלנקטון, נאבד לי. דור, עיניים, ערפדית, חתולת ריקוד, נאבד לשיער, מכשפה, הכיפושית המופלאה, נקנקיה ורסחת. זה כל הדמויות, ואני מחזירה לי לא יודעת. תכתבו לי שמות. סקוואצ'י. ביי.